שלום לכל הצופות והצופים, מה שדיאלקטיק ישראל, אני נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. כמו שאתם יודעים, אחד הנושאים החביבים עליי זה בטיחות, כמובן. זה הנושא, הדבר החשוב ביותר ברכבים חשמליים או לא חשמליים. וטסלה משקיעה מאמץ עצום בלעשות הרכבים שלה הבטוחים ביותר. עכשיו, יש ארגון, עשינו לפחות שני סרטונים, Euro NCAP, Euro כמובן מאירופה, ו-New Car, שבוחנים רכבים חדשים שנכנסים לשוק, או מחודשים, ובודקים בכמה קטגוריות את הבטיחות שלהם. אז הרכב האחרון ש-Euro NCAP בדקו, הוא הטסלה מודל S החדש. עכשיו, כמובן שהטסלה מודל S הוא מ-2012, אבל זה הווריאציה החדשה שלו, והם בדקו את הבטיחות שלו, וזה כמובן ברמה פנטסטית, אחד הציונים הגבוהים ביותר שהיו. אז בואו אני אחלוק איתכם את הסרטון של ה-Euro NCAP, זה פשוט פנטסטי. בואו נראה את הקטגוריות. הם בוחנים כמובן את טסלה מודל S, 5 כוכבים הוא קיבל, והדבר הראשון זה adult occupant, 94%, זה מה מצב, איך אנשים מבוגרים שיושבים בחזית, איך הם יוצאים מחז וחלילה תאונה בהתנגשות חזיתית. אז כמו שאתם רואים בסרטון, מכל מיני זוויות, איך המבחן הריסוק בפגיעה חזיתית, כמובן אם אתה נכנס בקיר, איך הקריות אוויר נפתחות, פרנט ב-50 קילומטר לשם, פגיעה חזיתית ב-50 קמ"ש, הנה אתם רואים איך הנהג מגיב לעוצמה הזאת, כמו שאמרנו 94%, איך הנוסע האחורי מגיב להתנגשות חזיתית, אוקיי, במהירות של 50 קמ"ש. פה אנחנו רואים פגיעה צדדית, מה שנקרא side mobile barrier, אוקיי, ב-60 קמ"ש, איך הקריות הצדדיות נפתחות, וכמו שאתם רואים, הקרית בין הנהג לבין הנוסע ולבין הנוסע בחזית. זה מאוד מאוד חשוב שיש את הקרית האמצעית הזאת, זה כבר הפך להיות סטנדרט ברוב כלי הרכב שיוצאים היום, side pole ב-32 קילומטר לשעה, רק עם הנהג נמצא ברכב, גם כמובן כמו שאמרנו ב-94%, וויפלאש, אוקיי? וויפלאש זה שיש עצירה והראש הולך אחורה. צ'יילד אוקיפנט ב-91%, מה שנקרא פרונט מוביל פרוגרסיב ב-50 קמ"ש, הנה פגיעה צדדית ב-60 קמ"ש, סייד מוביל בריר ב-60 קמ"ש, זה על ילדים, עם ילדים שיושבים עם בוסטרים, הנה הקריות אוויר הצדדיות נפתחות. עכשיו הולכי רגל, זה מאוד מאוד מעניין, רק 85% קיבל, אוקיי, פדסטריאן זה הולכי רגל. איך, מה קורה אם הרכב נכנס בהולך רגל, איך ב-40 קמ"ש, פדסטריאן lower leg impact, אם זה נכנס בו ברגליים. הנה בחוץ, אחד שחוצה את הכביש, או עומד באמצע הכביש, הנה בנסיעה לילית, עצירה מוחלטת, הנה מישהו שעובר את הכביש, ההאטה ועצירה של הטסלה מודל S בלילה, עצירה, unbelievable, וגם משהו צדדי, גם עצירה מוחלטת, הנה יוצא בין שני מכוניות, עצירה מוחלטת, וואו, מגניב, אוקיי? רוכב אופניים חוצה את הכביש, הייתה והעצירה, יוצא בין המכוניות, כמעט הרים אותו, ממש כמעט הרים אותו, safety assist, זה האוטו פיילט, זה כל המערכות של שקשורות בנסיעה אוטונומית, האטת פתאום בכביש, בנסיעה או עצירת פתאום בכביש, סטייה ממסלול, אוקיי? סטייה ממסלול, הנה האוטו פיילט, עובד, ותיקון, זה קורה לי כל כך הרבה, שלפעמים אתה לא שם לב והרכב מתקן את עצמו, אם הוא יורד לשוליים, זה פשוט מדהים. זה אני רואה כל הזמן. הנה מישהו בשטח המת, הרכב מתקן את עצמו, and it's unbelievable, זה לא יאומן.
אז כמובן, חבר'ה, כמו שאני תמיד אומר, הנהג הוא אחראי. הנהג הוא אחראי, אין פה שום דבר אחר. אבל, אני לא יכול לתאר את עצמי נוסע ברכב שאין בו את כל מה שנקרא הסוויטה שלהם, אביזרי בטיחות. ו-I'm sorry, טסלה היא מספר אחד בעולם. בכל האביזרי הבטיחות, גם בתוך הרכב, גם חס וחלילה יש התנגשות בין שני כלי רכב או בקיר מסוים, אתה יוצא, אתה לא, הדבר חשוב זה לא להיות בתאונה, אבל אם חס וחלילה קורה משהו, באמת אתה יוצא טוב. ולא רק זה, גם כל מה שקשור בהולכי רגל וכל זה, זה מאוד מאוד, זה פשוט מציל חיים. אוי, כמה שנהנתם, ניפגש מחר.